טוב, שבוע טוב לכולם, כאן רועי ראובן, מנכ״ל משותף במכללת פסגות, סקירת השוק השבועית נכון ליום ראשון ה-15 למרץ. בכוונה אני כאן, התחלתי איתכם כאן באתר המכללה בסקירת השוק ההון ב-1 למרץ, בסקירה שפרסמתי לפני שלושה שבועות, אני ממליץ לכם לשמוע אותה טוב טוב. גם כדי לחדד הערכות כיוון שנתתי בראשון למרץ וגם לראות איך מסתכלים על שוק ההון בזווית רחבה יותר וללמוד מהסקירה הזו וכמובן לראות מה, מה קרה נכון להיום 15 למרץ וכמובן להתחבר לסקירה הנוכחית שכרגע אני הולך לתת לכם על מדד תל אביב 25 והמדדים המובילים בארצות הברית אוקיי, okay. קודם כל uh, מדד uh, תל אביב 25, גם בסקירה הקודמת אמרתי uh, חד משמעית השוק הוא uh, במגמת עלייה, הוא פרץ אצלי כל הזמנים, דיברנו על הורדת הריבית שכמובן גרמה לכך ואמרנו שאנחנו מצפים uh, עדיין למגמה חיובית uh, והמגמה הזו uh, uh, ממשיכה בתקופה, בתקופה האחרונה. כמובן, כל מי שנמצא בשוק מאזורי 1500 הנקודות מנקודת הפריצה שדיברנו עליה, נקודת הסטופ חייבת לזוז לפחות לאזורי 1530 הנקודות למי שעדיין נמצא בשוק. כמובן אתם יודעים את הזווית חשיבה שלי שאני תמיד ממליץ לממש בדרך במיוחד אחרי גל יפהפה כזה שהיה לכם כאן. כל ירידה לאזורי הטווחים הנ"ל, אנחנו יכולים לחוות תיקון של כל הרגל הזו ואתם חייבים להיות מוכנים לזה, אבל כל ירידה קטנה, ירידה מינורית של כמה ימים כמו שהיה פה אנחנו יכולים עדיין לחזור ולהמשיך להיות במגמת עלייה. תיקון הפיבונצ'י הזה חייב להיות מתוח לכולנו, כי אנחנו יכולים בהחלט גם לתקן עד לאזורים האלה, במיוחד אחרי שהיינו בגל מאוד מאוד חיובי, אבל אנחנו לא מנסים להסתמך רק על זה, אנחנו תמיד מנהלים את העסקאות האלה ברווח ומגינים על העסקה בכל מחיר, עם הזזת סטופ, ואמרתי לכם, 1,530 זה נקודה מאוד רגישה מבחינתי. לגבי uh, מה שקורה uh, בנסדק, uh, בנסדק uh, גם דיברתי על המהלך החד הזה ואמרתי uh, שברמה היומית, אמרתי בסקירה האחרונה, ברמה, ברמה היומית אם אתם, אני לכם זום על המהלך, אנחנו היינו באזורים האלה, אמרתי לכם יש פה עלייה יותר מדי תלולה, זה לא יכול להימשך ככה וכמובן אנחנו באמת קיבלנו לאחר מכן uh, תיקון. רמת eh, האזור הזה שאני מסמן כאן, הקו eh, האובקי הזה הוא קו מאוד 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 חשוב מבחינתנו, זה קו שאמור להחליף תפקיד ולשמש eh, כרמת תמיכה. סימנתי במפורש את כל הרצועה שהיא הכי הכי חשובה מבחינתי. קודם כל, קו המגמה הזה הוא קריטי ביותר, פלוס הקו התנגדות הזה שאמור להחליף תפקיד ולשמש כרמת תמיכה. כולם חייבים לסמן להם את החלק הצהוב הזה שאני מסמן. כל עוד השוק נתמך מעל האזורים האלה, מבחינתי הוא עדיין יכול לבנות בסיס. ולהמשיך לעלות כלפי מעלה. במידה ואנחנו שוברים את קו המגמה הזה כלפי מטה, אנחנו לפי דעתי מהר מאוד נצלול עד לאזורי 4,600 ועד אפילו אזורי קו המגמה הזה 4,450-4,500, אבל כרגע... חשוב מאוד שנשמור את החלק הצהוב הזה, שבירה שוב פעם של האזור הזה כלפי מטה, של רמת 5000 נקודות כלפי מעלה, יכולה להזניק שוב פעם מהלך עליות לא רע בכלל לגבי הנאסדק. לגבי ה-SNP, בדיוק אותו דבר, אתם שמים לב, יש פה קו, הקו הצהוב הזה שסימנתי חייב להיות מתוח לכולם, זה אזור מאוד מאוד קריטי. גם האזור תמיכה, גם האזור קו מגמה, חשוב לראות מה התפתח במהלך השבוע הזה כדי להעריך כיוון ולראות מה קורה. אם אנחנו שוברים את זה, אנחנו מהר מאוד צוללים לפחות לקו המגמה הזה. כל עוד אנחנו מעל הרצועות האלה, מבחינתי אנחנו שוב פעם יכולים לתקוף את uh, רמת ההתנגדות uh, הזו שאני כרגע uh, מציין פה uh, בקו uh, האופקי, זו רמה שהיא מאוד מאוד חשובה. ככה עובדים, פשוט מאוד. בלי הרבה משחקים, תנועה של הזזת סטופ, עבודה חכמה, לראות מה קורה באזורים האלה כדי להמשיך לראות איך אני פועל עם השוק. שיהיה לכם אחלה שבוע.